ערב טוב לכולם. אני מגיע עכשיו מבית כנסת שובה ישראל פה בעיר. היה לנו הרצאה באנגלית יפה מאוד, ברוך השם, ועכשיו בעברית. יש לכם נושא מסוים שאתם רוצים לדבר עליו לפני שאני מתחיל מה שיצא, או שיש לכם משהו ספציפי או לא? הכי טוב מה שיצא, ספונטני. תמיד ששואלים אותי שאני הולך לאיזה מקום, מה הנושא, אני אף, תודה, אני אף פעם לא אומר, לא אוהב להגיד נושא. משתי סיבות. סיבה אחת זה תמיד יהיה שקר, כי אני אף פעם לא אוהב לדבר רק על נושא אחד. והסיבה השנייה, אם אתה אומר נושא למשל, תגיד שבת, כבר 80% מהאנשים לא באים. כבר שמעתי על שבת הרבה. אבל מאיפה הם יודעים מה יצא בהרצאה? הרי זה כל הרצאה, זה הסיפור שלה, כן? יש באמת שני סוגי מרצים. יש מרצים שהם לומדים נושא מסוים, לומדים אותו מספרים, מכינים הרצאה קבועה, לפי סדר קבוע, לומדים אותה בעל פה, וככה 20 שנה, כל מקום שקוראים להם על הנושא הזה, הם מדקלמים את הדרשה הזאת לפי מה שהם למדו. הכל אמת, הכל דברי תורה, אבל אצלם זה כבר יודעים את ההרצאה מראש. ויש כאלה ספונטני, על המקום, מה שיוצא. אז פעם אמר לי הרב נויגרשל, פעם הראשונה שעשיתי איתו סמינר בניו יורק, אז אני רק הבנתי שיש כזה דבר, אני לא ידעתי. הוא אומר לי, אתה מוצא חן בעיניי, אתה לא מרצה של קלטות. אמרתי לו, מה זאת אומרת לא מרצה של קלטות? הוא אומר, אתה לא לומד את הקלטת ומדקלם אותה קבוע. אתה רואים שאתה שולף על המקום. זה יותר טוב, זה מעניין יותר. ואז הבנתי שיש כזה מושג. טוב, נתחיל את העניין. יש בתורה, כידוע, שתי סוגי מצוות. מצוות בין אדם למקום ומצוות בין אדם לחברו. המקום, הכוונה, זה הקדוש ברוך הוא. שכבודו מלא עולם, כל מקום בעולם הוא נמצא שם. ויש מצוות בין אדם לחברו. עכשיו, יש אנשים שהם סיגלו לעצמם דרך שהם אומרים, אני בן אדם טוב, אני בן אדם טוב, אני לא פוגע באף אחד, אני לא מפריע לאף אחד, לא גונב מאף אחד. אני אבא טוב, בעל טוב. נותנים רשימה של דברים שהם באמת כביכול טובים בהם, ובשבילם זה מספיק, זה הדת מבחינתם. ואיך הם מחזקים את עצמם, האנשים האלה? כל פעם שהם שומעים בעיתון שאיזה חרדי נתפס גונב, או נתפס נואף, או נתפס שעשה איזו עבירה שלא תעשה, במיוחד לא על ידי חרדי, אז ככה הם מחזקים לעצמם את הדרך, ככה במשך 20-30 שנה, עד שיום אחד הם נפטרים מן העולם, ואז הם חוטפים מכה כזאת שהם לא יוכלו להתאושש ממנה. כל האמת תתפוצץ להם בפרצוף. כי הקדוש ברוך הוא יגיד להם, שמעתי שבאמת יש מצוות בין אדם לחברו, אני החלטתי עליהם, אבל מה עם מצוות בין אדם למקום? מה עם מצוות בינך לביני? מה, אני לא קיים? מילא אתה נחמד לאיציק, אתה נחמד לאבי, בסדר, תכף נראה אם באמת אתה נחמד. אבל נגיד שאתה באמת נחמד, ואתה לא גנב, ואתה באמת בעל טוב, ואתה באמת אבא טוב, וכמו שאתה טוען, אתה אזרח נאמן, וחייל היית ושירתת את המדינה, יש לך רשימה של הישגים. אבל מה בינך לביני? אין בינך לביני שום קשר. לא שבת, לא צניעות, לא לימוד תורה, לא תפילין, לא תפילות, לא יושר, לא כלום. אין בינך לביני שום קשר. מה זה מועיל לי שאתה בן אדם טוב? חסר אחמדים בני אדם טובים? חסר קריס אנשים טובים? רוב האנשים הטובים בעולם הם טובים בגלל שזה המידות שהם נולדו איתם.
אני אתן לכם דוגמה למה אני מתכוון. אדם נולדו לו עכשיו שלישייה. הפריית מבחנה, נולדו לו שלושה תינוקות. כולם אותו פרצוף. א', ב', ג', אי אפשר להבדיל ביניהם. תאומים. נותנים שקית בייגלה לראשון, לשני ולשלישי. ככה מלאה בבייגלה. באים לראשון, אומרים תן אחד, נותן אחד בקושי. תן עוד אחד, הוא כבר מתחיל להתעצבן. בשלישי הוא מתחיל לצרוח. עלית לו על העצבים. אתה בא לשני, תן אחד, תן אחד, אומר, כך, תן עוד אחד, כך, תן עוד אחד, כך, הבין, אחרי שלוש הבין, לוקח לעצמו חופן, נותן לך את כל השקית, כך, עזוב אותי. ואתה בא לשלישי, ואתה אומר לו, תן אחד, אפילו אחד לא רוצה לתת לך. איך שלקחת ממנו אחד, מתחיל לצרוח, מתגלגל על הרצפה. עכשיו, אלה שלושה ילדים בני שנתיים. לא היו בבית ספר, לא היו בגנון, לא לימדו אותם על החיים, לא יודעים מה זה להיות קמצן, לא יודעים מה זה עול הפרנסה, לא שמעו על בזעת אפיך תאכל לחם. לא יודעים עכשיו שיש עניין להיות קמצן, שכמה שתהיה יותר קמצן, אז יהיה לך יותר. הם לא מבינים את הקונספט הזה. הם גם לא מבינים שיש רק שקית בגלה אחת, אולי יש אלף. אולי יש מיליון, אולי כמה שאתה רוצה אני אתן לך, מה אתה בלחץ? הילד הוא לא מבין כלום על החיים, אף אחד לא לימד אותו כלום על החיים. אחד נדיב, טוב לב, לקח לעצמו שתיים, שלוש, ומיד נתן לך את כל השקית, והשני אחד לא מוכן לתת לך, אתה לוקח אחד שעות הוא צורח, זורק דברים, משתולל. איך זה יכול להיות? הנה לכם דוגמה. שבן אדם אחד נולד טוב ואחד נולד רע. ככה הוא יהיה כל החיים שלו, מה אתם חושבים? בלי קשר לדת בכלל, מוסלמי, נוצרי, עובד אלילים, שתחווה לפרה. זה בלי קשר בכלל. כמה פעמים אתה מטלפן לסיטי בנק, אתה משגע שם את הפקיד או את הפקידה, שלושת רבע שעה עם העברית השבורה שלך עד שהבינו מה אתה רוצה. וכבר 45 דקות הוא הולך וחוזר, רק רגע, אני אבדוק. ואתה אומר, אם אני הייתי ממקומו, כבר הייתי מגיע במונית להרוג את הבן אדם. איך יש לו סבלנות בשבילי, שיגעת, כבר לא נעים לך. והוא לא מאבד את ההשתונות, ואחר כך אתה בא לתלמיד ישיבה 20 שנה, לומד גמרא ומוסר, תוך דקה הוא רוצה להרוג אותך כבר, אין לו סבלנות בשבילך. שתי שאלות שאלת בשלישית, הוא כבר נותן לך פרצוף, רד מני, עזוב אותי. עלית לי על העצבים. אז איך ההודי הזה בסיטי בנק הזה נחמד? הגוי שמשתחווה לפרה ושותה מהשתן שלה לארוחת בוקר, זה אמת. הם שותים את השתן של הפרה, קונים את זה בבית מרקחת, משלמים על זה כסף. אותו אחד שעכשיו אכל שתן של פרה עם קורן פלקס, יש לו לפעמים מידות יותר טובות מבחור ישיבה. אז איך זה יכול להיות? מה הולך פה? מה הולך פה באמת? איך לפעמים רואים רב אציל, נחמד, סבלן, ענב, בעל מידות, והשני לא רוצה לדבר אפילו מה. איך זה יכול להיות? הרי שניהם לומדים את אותה תורה. איך רואים חילונים? חילוני אחד אגון, מוסרי, נאמן לאשתו, אוהב, מרחם על אנשים, אף פעם לא רב, מוותר לשכנים, מכבד רבנים, והשני חלאת המין האנושי. שניהם גם כן מאותו בית מדרש. שניהם באו מהקיבוץ, זה יצא בעל מידות הגון, וזה יצא שמרחם. המידות נולדים איתם. לכן אם אתה בן אדם טוב, לא מגיע לך על זה שום פרס, וגם לא תקבל על זה שום פרס בשמיים. בשמיים מקבלים רק פרס על מה שהשגת בזהה. אדם לעמל יולד. מה שבא לך כמתנה, נולדת יפה, אין לך פרס. נולדת חריף שכל, אין לך על זה פרס. נולדת גבוה, מה אתה רוצה פרס? מה מגיע לך? אתה עשית משהו? עסקת משהו? אבא שלך נתן לך 10 מיליון דולר, פתחת עסק. אתה הרי יודע שעדיף לא להזכיר את הפרט הזה, כי זה לא בזכותך. נתנו לך על מגש. חבר שלך שעבד במעברה,
ואסף בקבוקי פלסטיק, והלך מחר אותם ב-15, ועבד, וקנה, ומחר, ובנה את עצמו, והשיג את אותו הון כמו שלך, הוא מגיע לו פרס, לא נתנו לו על מגש. ככה זה בעולם, כולם מבינים, מה שהשגת בעמל, מגיע לך על זה לפחות תפיחה על השכם. ומה שלא השגת בעמל, לא מגיע לך על זה כלום. קיבלת, תהנה, תהיה בריא, זהו. ככה זה בדיוק בתורה, רבותיי. הקדוש ברוך הוא אמר, אדם לעמל יולד, העולם הזה זה לא פיקניק, אני שם פה בני אדם. מה תכלית החיים? אם נשאל היום את כמעט 100% מהיהודים, מה תכלית החיים? מה תכלית החיים? כמעט ואף אחד לא יודע. תשאלו אדם, מה תכלית החיים? אחד יגיד לעשות כסף, אחד יגיד להתחתן, אחד יגיד להביא ילדים, אחד יגיד להיות בריא, אחד יגיד להיות שחקן קולנוע, אחד יגיד להיות כדורגלן, אחד יגיד להיות ראש ממשלה, אחד יגיד להיות חזק, כל אחד והשטויות שלו. ומי באמת יודע מה תכלית החיים? אני אעשה אתכם ניסיון, תעמדו בקניון מהבוקר עד הלילה, תשאלו 1,000 חילונים מה תכלית החיים, אף אחד בכלל אין לו מושג. בכלל ישאלו אותך, מי אמר שבכלל יש לחיים תכלית? פעם אחד שאל אותי, מה נפלת עליי עם כזו שאלה עכשיו? מי אמר שבכלל יש לחיים תכלית? סתם, חיים. למה חיים? סתם. למה נושמים? סתם. בסוף אני אמרתי, אני חייב להגיד לו משהו שיעורר אותו. אמרתי לו, אני רוצה להגיד לך דבר שלא ידעת עליו. כל פעם שאתה נושם, ככה. כל פעם... קשה עם הרעש בפנים, מאוד מפריע לי. מאוד מפריע לי, מאוד. אני מצטער, זה מוציא אותי מהריכוז. בסוף הבנתי שאני צריך לעורר את הבן אדם הזה. אמרתי לו, כל נשימה שאתה נושם, כל נשימה שאתה נושם, בסוף של החיים שלך, יגישו לך עליה חשבון. אדוני, כך וכך נשימות קיבלת, עכשיו אתה צריך לשלם על כל נשימה ונשימה. הוא יגיד לי, אז הוא אומר לי, מי יגיש לי חשבון? מה זה השטות הזאת? אמרתי לו, זה שברא אותך ונתן לך חמצן. אז פתאום הוא התחיל לחשוב, מי אמר שמישהו ברא אותי? אז היה לי איזה כוס פלסטיק ששווה סנט, החזקתי אותה, אמרתי לו, הכוס הזאת, מישהו ברא אותה או שהיא נוצרה לבד? אומר לי, מישהו עשה אותה. מפעל, תראה איך זה עגול, מסודר, יש לו תחתית ישרה, עשו על זה קווים, שזה ייכנס כוס בתוך כוס. מישהו תכנן את הכוס הזאת? אומר, בטח. אמרתי לו, ואם עכשיו היה פיצוץ בפח זבל ויצאה הכוס הזאת? אתה לא מאמין? אומר לי, מה, אין כזה דבר. מישהו תכנן את זה. אמרתי לו, שוטה שכמותך. כוס שלא שווה סנט, אתה מוכן להישבע בחייך שמישהו עשה אותה. והמוח שלך שיש בו 10 טריליון חיבורים, יותר מכל חברות הטלפונים בעולם, זה אתה מסוגל להבין שזה נהיה לבד? איפה השכל שלך? אז הוא חושב, אומר, כן, לא מסתבר שהמוח שלי נהיה לבד, זה מתוכנן וזה, כנראה מישהו תכנן את זה. אמרתי לו, ומי זה המישהו הזה? אז הוא אמר, לא יודע. לא יודע. אמרתי לו, fair enough. לא יודע, בסדר, לא יודע, אבל לפחות אתה מבין שיש את המישהו הזה. אז אמרתי לו, עכשיו אתה יודע מה ההבדל ביני לבינך? שנינו מבינים שמישהו ברא אותנו, אני כבר גיליתי מי זה ואתה עוד לא. אבל זה לא ההבדל, אתה יודע למה אמרתי לו? כי זה באמת לא משנה. זה לא משנה מי זה. מה שמשנה זה למה. מי זה? זה פחות חשוב. למה? זה כל החיים. שמעתם מה אמרתי פה או לא? האם פעם ראיתם יצירה ללא תכלית? שמישהו עשה משהו סתם? הנה בן אדם עשה כוס כזאת, שקופה, יפה. למה זה שקוף? כדי שיראו את הצבע של התה. למה יש ידית שיהיה נוח שלא נשרף? כי ככה נשרפים וככה לא.
למה יש לזה תחתית? שזה לא ייפול. כל דבר פה השקיעו תכנון. לקחו חול של ים, שרפו אותו, המיסו אותו, בנו תבנית, תחת תהליך של חודשים זה. והנה, עד שזה מגיע אליך פה ללוס אנג'לס, זה עבר הרבה שלבים, אבל מישהו התחיל את כל היצירה. האם מצאת, שאלתי אותו, דבר אחד בעולם, אחד, מנורה, בול עץ, כל מה שרק תגיד, לבנה, ספה, שולחן, כל דבר שבעולם, מצאת פעם משהו שמישהו עשה סתם? אחד, סתם. אומר לא, תמיד עושים בשביל משהו. אמרתי, אז למה אתה חושב שהבורא שלך, שהוא כזה מתוחכם, כזה אדיר, ברא לך כזה עולם, חמצן בכל פינה, מים, מערכת עצבים, עין, מוח, תנועות, שרירים, קיבה, יציאות, כל המערכת הזאת, ואתה שולט בכל העולם, בכל בעלי החיים, בכל החומרי גלם, כל זה נוצר עבורך, ואתה הדבר הכי חשוב בבריאה, וכל זה הוא נתן לך בשביל שתהיה קוף. אם היה רוצה שתהיה קוף, היה עושה אותנו קופים ונגמר. מה צריך? בני אדם? מה צריך את כל זה? נשמה, רגשות? מה צריך את כל זה? מה צריך לעבוד? לבנות בית 30 שנה, 2 מיליון, 3 מיליון, 20 מיליון? מה צריך את כל הבלוף הזה? תהיה קוף על העץ, מבסוט, מאושר מהחיים, קופץ מענף לענף, יש לו כך וכך נשים, 20-30 ילדים, תינוקות, כולם גדלים לבד, לא צריך שלם, לא צריך לשלוח אותם לבתי ספר, מורים פרטיים, לא צריך 4 או 5 כל יום שעתיים פה בטראפיק. אין לו את זה, את כל האיסורים האלה. לא צריך שעתיים להכין לעצמה ארוחת ערב. לוקח אגוס, קוקוס, פצח אותו ואוכל, מה? חיים שלו, בננה מהעץ, אוכל, מבסוט. כלב, מחטט בפח, אוכל. מה היה צריך להיות בן אדם? אז בן אדם מתחיל לחשוב. אומר, אז אתה אומר שלא סתם נבראתי. יש באמת תכלית לחיים. אז שאלתי אותו, תגיד, זה לא נראה לך פשע שאתה תחיה 80 שנה ובסוף אפילו לא תדע למה אתה חי? איך אפשר כזה פשע? אתה חייב את זה לעצמך. אחרי שהסכים איתי עם כל הנקודות, אמר בסדר, אבל אתה מתאר את זה כאילו זה כתוב באיזשהו מקום. אז אני אמרתי, בטח כתוב, מה זה יהדות? בורא עולם נתן את הספר שלימד את כל ההוראות לבני האדם. מה זה תורה? מלשון הוראה. איך לחיות ואיך לא לחיות. רק מה? יש אנשים לא מכירים בכלל את התורה. חיים איש הישר בעיניו יעשה, כמו בעלי חיים. ויש אנשים מכירים את התורה, רק מוציאים משם מה שהם רוצים. ויש אנשים שמאוד מאוד משתדלים לחיות לפי הוראות התורה. אין מלאכים, כולם טועים, כולם עושים טעויות ועבירות. אבל לפחות האור החיים שלהם מאוד משתדלים לחיות לפי רצון הבורא. עכשיו, עדיין נשאלת השאלה, מה באמת התכלית? בורא נתן לי ספר, הוראות. האם התכלית שאני אשים תפילין? שזהו ברא אותי? מה אני צריך כאלה חיים? עדיף היה לו להיוורא. מה? אם הוא ברא אותי בשביל שאני אעשה ככה כל יום, בשביל זה בראת אותי, מה אני צריך את החיים האלה? מה יוצא לי מזה? וכל מי שיגיד לכם שעכשיו הוא שם תפילין, הוא נהיה מאושר, והוא לא יושן בלילה מרוב שמחה, על כל 1,000 כאלה 999 בלפנים. יש כאלה, אני לא אומר שלא, אבל הם בודדים. יש. אני לא זוכר בפעם האחרונה ששמתי תפילין, רצתי ברחובות כמו משוגע מאושר. חילה, מה אני אעשה? אני לא זוכר. אני מאוד מעריך את זה, אני מאוד מבין שאני בר מזל, שיש לי זכות לשים תפילין, שזה אות עם בורא עולם, אני מבין שיש על זה שכר בעולם הבא, אני לא אעביר יום אחד בלי נדר כל החיים שלי. מה זה בלי נדר? אנחנו מחויבים על זה. בלי נדר כל החיים שלי, לא יפספס יום אחד של תפילין בכל מחיר שהוא. אבל להגיד לכם שעכשיו אני מחכה כבר, מתי כבר יגיע הבוקר, כי אם אני לא אניח תפילין אני אצא מדעתי? בואו לא נבלף את עצמנו. אז מה התכלית? מה? של מה?
ולשמור שבת, יש אנשים כל היום רופצים במיטה, ככה כל החודש. יש להם משרתים, עסקים, כל היום הוא יושן במיטה, לא עושה כלום. הולך לחוף הים, יושב באונייה, מטייל קצת. כל החיים שלו זה שבת. אז מה? לימוד תורה? מה התכלית? מה באמת התכלית של החיים? האם התכלית של החיים להגיע אל האושר בעולם הזה? מה אתם אומרים? אפשר להגיע לאושר בעולם הזה, אושר מושלם? מישהו כאן מכיר אדם שיש לו אושר מושלם? שלא מת לו ילד, שאין לו איזה ילד, שיש לו איזה בעיה, שאין לו איזה בעיות בנישואים, שאין לו בעיות בפרנסה, שאין לו איזה בעיה בריאותית, שאין לו איזה בוס שממרר לו את החיים, שאין לו, אוכלים לו את הלב כל יום בטראפיק, שאני יודע מה, ותובעים אותו, ובתי משפט, ויש מישהו שהוא, החיים שלו הם מושלמים, יש כזה בן אדם? אני עוד לא הכרתי. אני פעם חשבתי שהכרתי אחד כזה. הייתי במקום של עשירים. בדרך כלל, שאני הולך למקומות של עניים, כולם בוכים על מצבם. שאני הולך למקומות של עשירים, כולם בוכים על מצבם. אז אין הבדל, זה לא משנה. אבל פעם אחת הזמין אותי איזה גביר, יש לו חברות, בונה כבישים, סולל, בונה קשרים, טייקון. והזמין אותי לשבתון, יש לו, הוא עשה לעצמו בית כנסת, שלא יצטרך ללכת רחוק. בסדר, הכל מושלם. ואני רואה, הבן אדם הזה לא מפסיק לחייך כל השבת. הפנים שלו קורנות מאושר. אמרתי, מעניין, אולי סוף סוף מצאתי עשיר שממש מאושר. ואני כל הזמן אומר, אתה יודע, אני שמתי לב, אתה בלי עין הרע, אדם שמח. ואני רואה שהוא מתעלם מהמחמאה שלי. עוד פעם אמרתי לו, בבוקר, מתעלם. כל השבת אני מנסה לראות, לתהות על קנקנו, והוא ממשיך לחייך. בסוף בסעודה שלישית אני בא שם, יש איזה רב אחד משגיח, אני אומר לו, אתה יודע, פעם ראשונה שאני רואה עשיר, שבאמת גם מאושר, ככה, קורן מאושר. הוא התחיל לצחוק, הוא אומר לי, תמים אתה. הוא על פרוזק. אמרתי, עכשיו אני מבין למה הוא מתעלם. הוא לא רצה שניכנס לשיחה. שאני אגיד לו, מה הסוד שלך? מה הוא יגיד לי, פרוזק? סתם, חי ב... עשה לעצמו דרך עקיפה. אז באמת, נחזור לעניין. שאלו את הגאון מווילנה, מה תכלית החיים? מה הוא ענה? תיקון המידות זה כל האדם. תיקון המידות זה כל האדם. פלא פלאים, הפתעה גדולה. לא אמר לשמור שבת, לא אמר ללמוד תורה, את הדברים הידועים. מה אמר? התכלית של החיים, הגעת לעולם הזה קמצן, אתה חייב למות נדיב. הגעת לעולם הזה גאפתן, אתה חייב למות ענב, המבול. חייב, אם לא, נכשלת בחיים. לא עשית כאן כלום. אכלת סטייקים? גם הקרנפים אוכלים, אני יודע איך קוראים להם, החיות בזה. גם אוכלים סטייקים, מה? מה באת לאכול? יש אנשים חיים בשביל לאכול. התורה אמרה, אוכלים בשביל לחיות, אבל הם חיים בשביל לאכול. זה לא התכלית. יש אנשים חיים בשביל מה הם ילבשו היום. היה פעם זמר אחד, פרנק סינטרה, שמעתם עליו? הוא כל הזמן היה מתגאה בדבר אחד. מה היה מתגאה? לא היה מתגאה שהוא זמר הכי טוב, שהוא עשיר. הוא היה מתגאה בזה שהוא בחיים לא לבש את אותה חליפה פעמיים. כפיים לפרנק סינטרה. בחיים לא לבש חליפה פעמיים. איזה עושר. יש אחד מתגאה בזה שהוא יודע לבעוט בכדור, להכניס אותו בתוך הרשת. איזה עושר. ראיתם איך אלה שמסביבו בוכים, צועקים, רצים, מורידים את החולצות, קופצים למים.
איזה המשיח, שיבוא משיח הם לא ישמחו ככה. יבוא עכשיו משיח בהר הזיתים, ירד, יבוא, רבותיי, אני משיח בן דוד, התחילה הגאולה. יגיד, אל תפריע, יש עכשיו ביתת עונשין של מלמיליאן. שלא תפריע רגע. רגע, רגע, חכה אחרי הגול. שחז וחלילה, בטעות, לא יפריעו להם בשטות הזאת, כן? פעם היה הרב אליעזר בן דוד בבונוס איירס. זה היה, אני חושב, בשנת 1978. הרבה מים עברו בנהר מאז. אז הוא התארח בבניין בבונוס איירס. פתאום בשעת ערב, פתאום הייתה בבניין כזו שאגה, במכה, איזה 1,000 איש התחילו לצרוח. אתם פעם קרה לכם כזה דבר, אתה נכנס לאיזה בניין, שקט, פסטורלי, פתאום 1,000 איש גרים בבניין, במרפסות, כולם צורחים, צפצפות. מבעל, אומר למערך שלו, מה קרה? אומר לו, יש עכשיו משחק בטלוויזיה של ארגנטינה, כנראה הם הכניסו גול. אומר לו, וככה הם צורחים? מה הוא מבין בכדורגל? אומר, ככה הם צועקים וזה בגלל גול? אומר, כן. אז הוא אמר לו, תראו מה חכם, איך הראש שלו עובד. אומר לו, אני בחיים שלי לא הגעתי לכזה עושר כמו השוטים האלה על זה שאני בן של הקדוש ברוך הוא. אלה בגלל חתיכת סמרטוט שמישהו בעט אותו מפה לשם, תראו איזה עושר ואיזה צעקות ואיך הם רצים וקופצים למים וככה ושותים שמפניה. אני הייתי צריך לרוץ כל יום ככה ברחובות, אני זכיתי להיות נשמה אלוקית. פעם נסעתי לבר מצווה בכותל, הזמינו אותי מניו יורק, בר מצווה של איזה נער אחד שחילקו שם ל-100 יתומים זוגות תפילין. הזמינו אותי לדבר, הזמינו כמה רבנים, טוב. במטוס אמר לי בן של הגביר, זה שמממן את כל האירוע, שזה הבר מצווה של הבן שלו, הוא כבר הביא עוד 100 יתומים בבניין שם על אש התורה, מול הכותל, ממש שם, אירוע מאוד, מאוד קידוש השם. אומר לי הבן של הגביר, בתמימות, אומר לי, רבי, תחשוב איזה ברי מזל אנחנו. כאילו אני והוא. אנחנו, אני עומד במטוס, אנחנו עומדים ומדברים. תחשוב איזה ברי מזל אנחנו. כמה אנשים יש בעולם? אמרתי לו, 7 מיליארד. אומר, וכמה יהודים? אמרתי לו, 13.2 מיליון. אומר, וכמה זה מתוך זה? אמרתי לו, אפילו לא 0.25%. אומר, וכמה מתוך 0.25% האלה יודעים מה זה תורה ושומרים מצוות? אמרתי לו, 20% מתוך 0.25%. מתוך 0.25%, אלא 2 מיליון, בכל העולם. אומר לו, ואנחנו זכינו להיות בקבוצה הזאת, להיוולד אליה. ככה הוא אומר, מה הסיכויים? What's the odds? לא ישכח את המילים שלו. בחור צעיר, לא תלמיד חכם, סתם ילד שומר מצוות. אומר, אבל what was the odds? איך זכינו אנחנו, תראה, מתוך כל כך הרבה מיליארד של אנשים, אנחנו זכינו להיוולד לעם הזה. אז אני אמרתי לו, נו, לא כואב הלב ש80% מהאחים שלנו לוקחים את הזכות הזאת ובועטים בה לפח זבל? לא מעניין אותם בכלל. פעם אחת בחיים שלהם לא פתחו את התורה אפילו? פעם אחת לא באו לשיעור תורה? פעם אחת לא אמרו תודה לקדוש ברוך הוא? עכשיו בהרצאה הקודמת שלי דיברתי על אחיו ואליהו הנביא ו-450 נביאי הבעל, כל השקר שהיה אז בארץ עם העבודה זרה ומה היה הסוף של כל הרשעים שם. ואני שאלתי שאלה, בעברית זה נשמע יותר טוב, אני שאלתי שאלה, יש לך עכשיו שתי חברים, חבר אחד אתאיסט גמור, לא מאמין בכלום, לא בבורא, לא בהשגחה, כלום. הכל מקרה, פיצוץ, הכל אקראי. והחבר השני שלך חיפש את הבורא של העולם, חשב, מי זה, מי ברא את העולם הזה? מי? יום אחד הסתכל על השמיים, ראה את השמש,
ראה כדור של אש ענק בשמיים, אמר כנראה שזה הבורא. זה טבעי מאוד. מה? הוא עומד מעלינו ומסתכל מה אנחנו עושים. זה כולו אש. זה לא יכול להיות משהו אחר. לא היה לו עוד מונחים עכשיו, עיקרי היהדות, 13 עיקרי היהדות של הקדוש ברוך הוא אין דמות ואין לו גוף וכו'. לא היה ידוע את זה, כן? אז החבר שלך הזה החליט מאותו יום, כל יום הוא משתחווה לשמש, מתפלל לשמש, אומר לשמש תודה רבה, תודה על מה שיש לי, תודה שאני בריא, תודה שזכיתי להתחתן, תודה, תודה, כל היום תודה, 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 ותן לי, תן לי, תן לי. מדבר עם הבורא, הוא חושב שזה הבורא. והשני, כפוי טובה, לא מעניין אותו, יש בורא, אין בורא, גם אם יש בורא, מה אכפת לי ממנו בכלל? ככה הוא חושב, מי מבין החברים שלך יותר גרוע? מה אתם אומרים? מי מהחברים שלך יותר גרוע? יותר גרוע, יותר טוב. יותר גרוע. טוב פה אין בטוח בסיפור הזה. השאלה מי פחות גרוע, אם כבר. אני מצטער, אני עכשיו מדבר מדעתי. אני, איך אומרים, חושב בכל רם. בסוף אני אגיד לכם את התשובה, אבל בינתיים אני חושב בכל רם. אם היית שואל אותי, זה שמשתחווה לשמש ומודה לשמש ומתפלל לשמש כל יום, פי מיליון יותר טוב מהשני. זה בכלל לא יכול לעמוד לידו הכפוי טובה הזה. למי הוא כן אומר תודה? הוא בכלל מחפש מי הבורא, למי אני חייב תודה? במי החיים שלי תלויים? לא מעניין אותו כלום בכלל, כמו בעל חיים. זה לפחות הרק את העולם, הולך, מחפש, הגיע למסקנה שהשמש זה הבורא. לפי התורה, מי מביניהם חייב מיטה, חייב מוות? זה של השמש. זה שמשתחווה לשמש. מה יהיה עם השני? הוא יקבל את העונש שלו ביום הדין, זה ברור. אבל לעת עתה, הוא לא משתחווה לשמש. תראו מה גודל האבון של עבודה זרה, שאדם מחליף את הקדוש ברוך הוא במישהו אחר. ואחד הדברים הכי קשים שיש היום בעולם, שאנשים הפכו את הכסף לאלוהים שלהם. האלוהים האמיתיים של רוב האנשים בעולם, כולל היהודים לצערי הרב, הוא הכסף. אני אתן לכם דוגמה למה אני מתכוון. פעם אחת, זה שעושה את הדיסקים שלי בניו יורק, שקל למכור את הביזנס שלו למישהו, שם מודעה, בא לו איזה חסיד והבן שלו, זקן אבות, כובע, מעיל ארוך, חרדי מלידה, לא מדובר עכשיו איזה אחד שאתמול חזר בתשובה, כן? חרדי מלידה, גם האבא, גם הבן. באו, אומר, כמה אתה רוצה על העסק? נתן לו איזה מחיר, אומר לו, תשמע, אבל הביזנס שלך, חוץ ממזרחי, אין לך עוד קליינטים אחרים. מזרחי מזמין ממך הרבה דיסקים, אבל האחרים, פעם בשנה, יש להם איזה אירוע, יום הולדת פה ושם. הוא עוזב אותך מחר, אתה פשיטת רגל. המחיר שלך יותר מדי גבוה. אז הוא אמר לו, אל תסתכל על הרווח הכספי. תסתכל על כמה אלפי יהודים חוזרים בזכות המקום הזה כל שנה בתשובה. יוצאים מכאן דיסקים, אנשים שומעים, מתחילים לשמור שבת. אתה תהיה עסוק בלהציל נשמות. זה יותר טוב מכסף. מה ענה לו אותו אחד? זה טוב לדרשות. בוא נדבר תכלס. והוא חושב שהוא חרדי. הוא חושב שהוא חרדי זה. למה הוא מוכר? אם זה כל כך... מסיבות אישיות, הוא לא רצה למכור, לא היה לו ברירה, עד היום הוא עם זה, אל תדאג. הוא בסוף שם. אבל נקודה, אתה הבנת מה הנקודה? זאת אומרת, באמת, אם אנחנו היינו אנשי אמת, אנשי אמת, ורק האמת של השם הייתה מעניינת אותנו, הכסף לא היה פקטור. אני מכיר, אני זכיתי, ממש אני מודה להשם, אני יכול להגיד על יד אחת, להכיר כמה צדיקים אמיתיים שהכסף בכלל לא מעניין אותם. וראיתי את זה בלי שום צל של ספק.
שום צל של ספק. אני אגיד לכם, אחד מהם היה עליו השלום, הרב משה מלכה, זצ"ל, מבני ברק. הוא בשבילו לזוז מילימטר מהאמת, אפילו בעד מיליון דולר תרומה, הוא לא היה זז מילימטר, לא במצווה, לא בדרבנן, אפילו באיזה מנהג זניח. למשל, הוא היה לו מניין, הוא לא מברך ברכת המזון בפחות מעשרה אנשים. יהפך העולם, הוא מוצא עשרה אנשים. יושב עכשיו לאכול, איפה כתוב שחייבים עשרה אנשים? לא חייבים. יש שלושה, מברכים בשלושה, יש אחד וערך באחד. היה לו את המנהג הזה. הוא היה הופך עולמות, קרא לשכן. תגיד לו שיבוא רק יאכל עוגה לפחות. אם עכשיו היית בא, אומר לו, הרב, אני נותן לך מיליון דולר, תשכח מהמנהג הזה. זה בכלל לא חיוב. אין בזה עבירה, הוא יכול בשנייה לוותר על זה. מה יש בזה? הוא לא היה זז מהאמת שלו מילימטר, עד כל הון שבעולם. היה לו אמונה כזאת בקדוש ברוך הוא, זה פשוט מבהיל היה. אי אפשר היה בחיים לשחד אותו, להגיד לו, בוא, ניתן לך, הוא ויתר על הון בשביל להגן על מישהו שהוא לא מכיר בכלל. הוא יצא נגד כל החברים שלו, אמר להם, אתם כולכם שקרנים, ואותו אחד צדק. אני לא דורך אצלכם יותר, לא לוקח ממכם כסף, לא יושן אצלכם בבתים, והלך לטובת האלמוני, כלום לא יצא לו ממנו. ומה היה הסוף? הוא עבר לקהילה אחרת, והשם שלח לו פי מאה משם. ככה התגלגל, אבל הוא בחיים לא יזז מהאמת. זה נדיר מאוד. ואני מכיר עוד אחד. יום אחד אני בא אליו הביתה, במונסי. אני רואה, הוא פותח את המכתבים, מחזיק צ'ק, קורע אותו. זורק אותו בפח. אני מרים את הצ'ק, אני רואה 180 דולר. קרא אותו. אני רואה מלא צ'קים קרועים. 500, 300, 200. קרועים בתוך הזה. אני אומר לו, מה אתה עושה? אני כבר שרף לי הלב. אומר לי, תלמד. לא מכל אדם מותר לקבל כסף. אמרתי לו, ככה אתה מוותר, אתה זורק את הכסף? אומר, כן. אחר כך נכנסנו לתוך הבית, פתח את המגירה, היה שם איזה 200 צ'קים. 200 צ'קים, לא פדויים, לא מפקיד אותם בכלל. רק מאנשים מסוימים הוא מוכן לקבל כסף. על השאר, ותר על מיליון דולר בשנה, אין לו בעיה, שילך לפח. לא ייקח ממחלל שבת כסף. לא ייקח מגנב בעסקים כסף. לא ייקח מנואף כסף. לא ייקח מכל מיני רמאים כסף. זה אדם כשר. עובד, אינו מחלל שבת, הכל אצלו ביושר, כל פרוטה שלו יקרה. כמה שייתן יותר, יותר טוב. מזה גם ייתן מיליון, אני לא פודה את הצ'ק. שומעים? כמה כאלה יש? זה ניסיון לא קטן. זה אנשים שהגיעו למדרגות של אמונה גבוהה מאוד. רוב האנשים לא מגיעים לכזו דרגה של אמונה. הלוואי שלא נהיה גנבים. זה כבר דרגה גדולה בדור הזה. הלוואי שנזכה שנוכל לבוא בשמיים, מי יעלה בהר השם, נקי חפיים ובר לבב. לא אחד שלקח צ'קים של רשעים וקרא אותם. זה כבר לפנים משורת הדין. אבל לפחות שאחד יבוא ויגיד, אמנם אני לא זרקתי צ'קים של רשעים לפח, אבל לפחות לא גנבתי מאף אחד. לא רימיתי אף אחד. הלכתי עם השם ביושר, זה גם כן נדיר. בואו נתחיל לסכם את הדברים. שאלו את הגאון מווילנה, אמר תיקון המידות זה כל האדם, הקדוש ברוך הוא שם את האדם פה בעולם, להתגבר על הקינה, על התאווה, על רדיפת הממון, על רדיפת הנשים, על רדיפת האוכל. כמעט כל בני האדם בעולם מכורים לאוכל. אין כמעט בן אדם בעולם שהוא לא אוברווייט. לא כולם אמנם שמנים במונחים של שמנים, אבל לפי מה שהם באמת היו צריכים להיות, כמעט כולם מעל המשקל שלהם. מה הסיבה? למה השם עשה שאם אוכלים יותר מדי משמינים? כדי לעזור לאדם להתגבר על התאווה שלו. אבל רואים שזה לא עוזר. למרות הסבל שבהשמנה, אנשים לא יכולים להתגבר על התאווה הזאת. קינה. יש אנשים... כמה שירוויחו,
לא שווה להם כלום אם האויב שלהם גם הרוויח. יש לו איזה בן דוד שהוא שונא אותו, כל עוד הבן דוד גם מרוויח, הוא לא שמח. הוא רק שמח שהשני מפסיד. השמחה שלו היא בנפילה של השני. יש על זה סיפור, בא אליהו הנביא לזה אחד, אומר לו, היום זה היום שלך. היום אני נותן לך כל מה שאתה רוצה. בתנאי אחד, של השכן שאתה שונא, אני נותן כפול. אמר לו, אם ככה תוציא לי עין אחת. איך תוציא לו שניים? הבנתם מה הנקודה? זה המלאק, מוכן לטפול לתוך המקלחת רותחת, מים רותחים, לשרוף את עצמו כדי לקרר את עם ישראל. זה המלאק. ככה זה השטן, רבותיי. רק כיוון שעכשיו יש לנו המשך התוכנית, אני רוצה לסיים. כן? לא, אבל אני לא רוצה שהם יהיה להם מאוחר מדי. רק בעוד כמה דקות נסיים, רק אני רוצה לשים את הכל, להגיע לנקודת הסיכום של ההרצאה. יש אנשים שחושבים שמספיק להיות בן אדם טוב, התשובה, טעות בידם. אתה לא טוב בזכות זה שאתה עשית את זה בכוחות עצמך, אתה נולדת טוב. ואם היית בן אדם רע, קנאי, צר עין, כעסן, בעל תאוות, כל דבר חומד, כל דבר מסכסך, כל היום לשון הרע, כל היום הורס לאנשים את החיים, שתלטן, ונהפכת לאדם נעים הליכות, נדיב, התגברת על התאוות, עשית דברים נפלאים, אבל עדיין יש לך מצוות בין אדם למקום. כל זה עשית ועדיין אתה מחלל שבת, אין לך חלק לעולם הבא. מה עשית? מה עשית בזה? מחלל שבת, מות, יומת, כתוב בתורה. בעולם הזה ובעולם הבא. ונחרטה הנפש עם ישראל. מה הוא יגיד להשם? אבל הייתי בן אדם טוב? תרמתי לבתי יתומים? עשיתי שלום בין אנשים? הכל נכון. השם יגיד לו, על זה תקבל ועל זה תקבל ועל זה. עולם הבא, איך אני אתן לך? מה? כתוב בתורה, ונחרטה הנפש עם ישראל. אני קוראת אותך מעם ישראל. על פי הגדרים שבהלכה, אתה לא יכול לקרוא לעצמך יהודי כל עוד אתה מחלל את השבת. רק שומרי שבת יכולים להציר על עצמם כיהודים, זה ההלכה בשולחן ערוך. תקראו ברמב״ם, תקראו בגמרא. רק מה, החילונים לא חולמים שזה ההלכה. אני עשיתי סרט ברוך השם בארץ, זה הדבר הכי טוב שעשיתי בחיי. זה גם לא אני עשיתי, זה השם זיכה אותי שיעשו יחד איתי. סרט על שבת, קרוב לחצי מיליון איש ראו אותו בארץ. חצי מיליון זה המון. אלפים של חילונים, איך שראו את הסרט, במקום התחילו לשמור שבת. אלפים, היינו מקבלים שזה יצא במשך חצי שנה, כל יום 30 חדשים. התחלנו היום לשמור שבת, אני ואשתי, אני ואשתי והילדים, אני וההורים. מהפכה זה עשה הסרט הזה. אתם מכירים על מה אני מדבר? מהסרט הזה. אשריכם. מה הסרט הזה עשה שלא עשו? מה, יש חסר רבנים בארץ? יש תלמידי חכמים עצומים, יש דרשנים עצומים. מה הסרט הזה היה בו שלא היה באחרים? חסר דרשנים באלף שנה האחרונות שיודעים לדבר, או במאה שנה האחרונות? מה, אחרים לא דיברו על חילול שבת? דיברו. אז למה לא עשו כל כך הרבה אלפים של שומרי שבת במכה? התשובה היא, זה הפעם הראשונה שנעשה סרט שאמר לאנשים את כל האמת בפנים, למרות שהכאב הוא נורא. זה היה סיכון עצום. אנשים אמרו, אתה מטורף. אתה מטורף, זה התאבדות. אתה תבוא, תגיד לחילונים את כל הדברים האלה. אתה תגיד להם את מה שכתוב ברמב״ם. אתה יודע, הם יקבלו אלם. אמרתי, אני יש לי כלל בחיים. בעולם הזה יש אנשי אמת ויש אנשי שקר. מישהו היא שקר, לא משנה מה תגיד לו, תמיד ילך לשקר. זה לא משנה, זה הכל תירוצים. אבל מה, למה אשמים האנשי אמת שלא יודעים את האמת, מסכנים? אלה לפחות יקבלו סתירה אחת בפנים, ויעיר אותם מהחלום שלהם, שיבינו מה זה לנסוע במכונית בשבת. פעם אני אמרתי לזה אחד, ספר בוכרי. ספר בוכרי. כשאני אומר בניו יורק, ספר בוכרי, כולם מתחילים לצחוק.
בלוס אנג'לס לא מכירים. לא, למה? כי שם כל הספרים בוחרים. זה מקצוע שעובר בירושה. כנראה לפה הם עוד לא הגיעו. בכל אופן, הם אלופים בתספורות. אמרתי לספר הבוחרי, כמה אתה מרוויח ביום? בשבת הוא עובד. אומר לי, $100. אמרתי לו, בשביל $100 אתה עובד? אני, יש לי יופי של עבודה בשבילך. אומר, מה? אמרתי לו, $20,000 לחצי שעה עבודה. אומר, איפה יש כזה דבר? אמרתי לו, מה, אתה לא מאמין לי? אומר לי, כן, נו, בבקשה, תגיד מה עבודה. אמרתי לו, אני נותן לך רשימה של אנשים שצריכים לבאר אותם מן העולם. אני נותן לך אקדח, משתי קול, אני אומר לך איפה הבן אדם הזה באמצע הלילה, אתה בא, לחיצה אחת, יורה לו בראש, על המקום, מזוודה עם $20,000 מזומן. כמה שאתה רוצה תעשה, תעשה את השני עוד 20, תעשה את מצידי תעשה 5 ביום, 100,000 אני משלם לך. הוא מסתכל עליו, אומר לי, מה, אתה באת לעשות מני צחוק? אמרתי לו, לא, אני מאוד רציני. נתן לך רשימה של אנשים, לך תעשה את זה, $20,000 לכל ראש. אומר לי, מה אני נראה לך, רוצח? אמרתי לו, תגיד לי, אני אשאל לך שאלה, בתורה מה כתוב? למי יש עונש יותר קשה? לרוצח או למחלל שבת? הוא הסתכל עליי, אומר לי, מה יש ב... מה? הוא לא ימין. אמרתי לו, מה? תסתכל בתורה, מה העונש של מחלל שבת? מה העונש של רוצח? פתאום הוא התחיל להבין. אמרתי לו, אתה רוצח 100 פעמים בשבת בשביל $100. אני אומר לך, פעם אחת ב-$20, ב-$20,000. לא עסקה יותר טובה. כבר לא היה מסוגל לחתוך שערות בשבת. על המקום הבין. אהו! אחד כזה בדרך אחרת היה לוקח 10 שנים. בתוך 10 דקות הוא הפסיק במקום לחלל שבת. יש אנשים, ימשיכו לחלל שבת. מה, אני לא ידעתי? מה חשבתי, שכל עם ישראל יהיו שומרי שבת אחרי הסרט הזה? ודאי שלא. אמרתי, אם 3,000 יחזרו, לא טוב? 3,000 יהודים שחלל שבת יהיו? ברוך השם, הרבה יותר חזרו. שווה היה. ואלה שכעסו, כעסו ליומיים. חזרו לשגרה, מה? אומרים, משוגע. משוגע, קיצוני, פנאט. נגמר. אבל הצלנו אלפי נשמות. האמת, אמנם היא כואבת, אבל היא מציקה. ברגע שהאמת נכנסה בראש של האדם, אי אפשר להוציא אותה גם ב-1,000 שנה. להכניס את האמת בראש מספיק דקה. להוציא אותה מהראש 1,000 שנה אי אפשר. מה שנקלט, גמרנו. הבן אדם לא יכול לשכוח משהו רע. אין כזה דבר. אם מאפנטים בן אדם, אפילו דברים שהוא ראה בחיים הקודמים שלו, הוא מדבר. בגלגול הקודם, בגוף אחר, הוא מסביר. אני עכשיו חי בוורשה, קוראים לי ככה, ואני עובד, ואני מתקן נעליים. איזה שנה? 1920. הוא מדבר פולנית בכלל. והוא עכשיו פה באמריקה, מאפנטים אותו, הוא מספר מה הוא עשה לפני 100 שנה. הכל מוקלט בנשמה. כל דיבור שדיברו בתוך הבית היום בערב, שאף אחד מכם עכשיו לא יכול להגיד לי מה הוא, אף אחד מכם, אם אני מאפנט אתכם עכשיו אחד-אחד, כל מה שדיברו בפנים בזמן הדרשה, הכל תגידו לי. הכל. בלי להרגיש, אחר כך אני אראה לכם וידאו, כל מה שדיברו האנשים שם פה, בפנים, שלא שמתם לזה לב בכלל, הכל מוקלט בנשמה. כל צפצוף ברחוב, אתה מסתובב במנהטן, מכבי אש, צפצוף, מישהו צעק צעקה, איזה מכונית, כך, הכל מוקלט בתוך הנשמה. כל מראה שעבר לידך, שלא שמת אליו לב, הכל מוקלט בתוך הנשמה. כל פעם שפתחת אינטרנט וראית איזו אישה לא צנועה, או קראת איזה לשון הרע, משהו שאסור לקרוא, זה כבר בתוך הנשמה שלך, אי אפשר לעולם למחוק את זה משם. גם אם עשית תשובה והשם ימחל לך על העונש, למחוק את התמונה מהנשמה, אי אפשר לעולם. זה מוקלט לנצח. כל סרט מלוכלך, כל שיחה מלוכלכת, כל מחשבה מלוכלכת, הכל מוקלט בתוך הנשמה לנצח. זה פלא פלאים. אי אפשר למחוק את זה. אפשר רק לחפר על זה, אפשר לבקש מהשם מחילה ולקבל על זה סליחה, אבל להוציא את זה מהנשמה אי אפשר.
כמה צריכים להיזהר, איך ללא לטמא את הנשמה. זה נורא והיום. הארי הקדוש אומר שאדם מגיע לשמיים במצח שלא רואים את כל העבירות שעשה לפני שחזר בתשובה. על המצח שלו. אז מה יעשה האדם? תארו לכם שאדם היה הרשע הכי גדול בכדור הארץ וחזר בתשובה, נהיה צדיק. צדיק. עברו 30 שנה, הוא צדיק. צדיק גמור, לומד תורה, מלמד תורה, הכל 100%. עכשיו הוא מגיע לשמיים, איזה בושות. הלבנת פנים כזאת, מראים לו מה הוא היה לפני שחזר בתשובה. לעיני כולם, בבית דין של מעלה, בושה נוראית. מה אומר הארי הקדוש? שאתה בוכה בזמן שאתה חוזר בתשובה, יום כיפור, אתה בוכה לקדוש ברוך הוא ומבקש מחילה על כל העבירות, קח את הדמעות שיורדות מהעיניים, תמרח אותם על המצח. הדמעות של התשובה מוחקות את כל העבירות שהיו לפני. לא שזה מוחק את זה מהנשמה, רק אין להם רשות בבית דין של מעלה לראות. אבל מהנשמה זה לא נמחק אף פעם, אי אפשר להוציא את זה מהנשמה. כמה צריך להיזהר, לא סתם התורה אומרת, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים, מלשון זנות. מה זה זנות? אחד שסטתה, הלכה למקום שאסור ללכת, לכיוון שאסור. מחשבות זנות זה דברים שסטית מדרך השם. לאו דווקא נשים. אפשר לזנות אחרי אלוהי נחר, שאדם משתחווה לאיזה פסל, כן? זאת אומרת, כל פעולה שהיא יורדת מדרך השם, היא בעצם מעשה זנות. כמובן, המעשה זנות זה עם נשים, זה עיקר העניין, כן? וממש נסכם ככה, רבותיי, בואו נסכם את כל הדרשה, באלף, בית, גימל. א', זה שאתה בן אדם טוב, ישר כוח, אם נולדת ככה, אל תצפה ליותר מדי שכר. שתיים, אם היית אדם רע ותיקנת, מגיע לך שכר ענק בשמיים, שהשתפרת והשתנית. מה שתיקנת בגלגול הבא לא יהיה לך לתקן. אם השם יגלגל אותך בגוף חדש, נפטרת מהעולם נדיב, תיוולד נדיב, אין לך יצר הרע להיות קמצן יותר, גמרת עם זה. נפטרת אדם צנוע, נולדת אדם צנוע, זה הטבע שלך. יש גם חילונים, אנשים צנועים, נולדו צנועים. מתחתן, נאמן, שמח בחלקו, לא הולך כל מיני שטויות לעשות. זה הטבע שלו. אני מכיר כמה חילונים ישרים כמו סרגל בכסף. תשים מיליונים על השולחן, תלך, תחזור אחרי שנה, לא יגעו. אחד בכלל קיבוצניק היה אתאיסט רוב חייו. לאט לאט, עם השנים, התחיל כבר להיות מאמין, אבל שנים הוא היה אתאיסט. וישר, אנשים שואלים אותי, איפה ללכת לעבוד בנדלן? הייתי אומר אצלו. והיו כל שאר בעלי המשרדים האחרים דתיים. אומר לי, דווקא לחילוני אתה שולח אותי? אמרתי, על החילוני אני חותם בחיי שהוא ישר כמו סרגל. את השאר אני לא מכיר. אולי ישרים, אולי לא. עליו אני מכיר אותו באופן אישי. בחיים הוא לא גוזל פרוטה מבן אדם. זה הטבע שלו. ככה הוא היה כל החיים שלו. כנראה שבגלגול הקודם שלו הוא תיקן כבר את הדבר הזה. דברים אחרים יש לו לתקן. אם אתה רואה שאתה קריזיונר, אתה עצבני, סימן שבגלגול שעבר לו תיקנת את זה. אם אתה רואה שאתה קנאי צר עין, מפריע לך שלאחרים טוב, סימן שככה נפטרת מן העולם. אם אתה רואה שאתה עצלן, כל היום לא רוצה לעשות שום דבר, זה עיקר התיקון שלך. מה שהכי קשה לך, עבור זה באת לעולם. יש כאלה, תן לי הכל רק לא זה. עדיף זה יותר מהכל ביחד. כי כל שאר הדברים קל לך, כי כבר עשית אותם. אתה מתוקן בהם כבר. תבוא לילד חסיד, תגיד לו בוא תחלל שבת איתנו, בוא חמודי, בוא. בוא יוילי, בוא נלך נעשן סיגריה בשבת. מה הוא יגיד? משוגע זה, מה? מה זה משוגע זה, מה? אני צחק עליך, משוגע הנה. יגיד שאתה חולה נפש, מה, לעשן בשבת? אין לו בכלל יצרה לזה. תן לו איזה מכשיר אלקטרוני, העיניים שלו יוצאות. סקרנות. וואו, מה זה? צבעים, רעשים. בתוך שעתיים אתה הורס לו את הנשמה. תן לו שעתיים את זה, גמרת את הילד. לא יכול לגעת בגמרא יותר, לא ללמוד, לא כלום. לא להתפלל.
זה המציאות, רבותיי. רואים אצל הילדים כל אחד גם איך הוא בא לעולם, מה התיקון שלו, מה הוא צריך לתקן. לפני שמסיימים, יש איזה שאלות על מה שדיברנו? כן. למה הקדוש ברוך הוא לא יברא אותנו מושלמים? למה צריך לעשות תיקון בעצם? למה, מה יעזור לקדוש ברוך הוא שאנחנו נעשה תיקון? אני הבאתי לכם פה דיסקים, הרבה דיסקים, גם בעברית, גם באנגלית. אתם יכולים לקחת אותם בחינם. הדיסק שעונה על השאלה שלך, יש לו 26 הרצאות רק על השאלה שלך. תאמין לי שתקבל את התשובה מכל הכיוונים. זה כתב את הספר הזה, הרמח"ל הקדוש, מסילת ישרים, למה השם שם אותנו נשמה בתוך גוף בעולם הזה עם כל הניסיונות וכל הצרות, למה לא ברא אותנו ישר בגן עדן, כי הרי הוא רצה להטיב לנו, אז למה צריכים לעבור את כל המסלול הזה בעולם הזה? כל שאלה שחשבת עליה, למה הכל בסדרה הזאת? מסילת ישרים. באופן כללי, התשובה היא, אם בן אדם מקבל מתנת חסד, אין לו בענה. כן, זה לחם בושה, לחם עוני. אין, אתה ראית העני שבא בדלת פעם, $100 בבקשה. מה? הילדים רעבים, נו מהר, אל תעכב אותי. $100, ראית פעם כזה עני? אפילו העניים הכי חצופים לו ככה. איך בא אני בדלת? סליחה אדוני, מחילה, אני באתי מ... אתה לא שומע, סליחה. לפעמים רוב הבושה הם מדברים נמוך. בקול נמוך וגם שמים את היד על הפה. ואז אתה אומר לו, לא שומע, מה? ואז הוא מתאכזב שצריך לחזור על כל הסיפור מההתחלה. בסוף אתה אומר לו, אני לא גביר. הוצאת לו את האוויר מהמפרשים. הוא בא בבושה. הוא לוקח את הכסף ובורח. למה הוא לא בא ככה? תן את הכסף. מה, רק אתה תגור בבית יפה? מה הייתי? לך תביא את הברווה שאשתך מכינה לפורים. תביא. אין כאלה עניים. עניים באים בבושה. כשאתה נותן למישהו משהו שלא מגיע לו, הוא לא נהנה ממנו. הקדוש ברוך הוא ברא בצורה כזאת שאדם ירוויח, יהיה לו בזה ענה. אבל דרך אגב, יש גם על זה הרבה קושיות, ועל זה עניתי הכל בדיסק. עוד שאלות? אנחנו עוברים לחלק השני של הערב, החלק העיקרי. השבת. אצלי באתר, בדף הראשי. שבת. יש גם סרט חזק, תכלית החיים. גם זה. אנחנו עוברים לחלק העיקרי של הערב.